חשד למעילה. הדבר הספונטני המיידי, ברגע שאתה מגלה, או שיש לך חשדות, שיש לך מעילה בעסק, זה לרוץ ולאמת את הבן אדם שאתה חושד בו עם המידע שיש לך. וזה כמובן הטעות הכי גדולה שאתה יכול לעשות, מניסיוננו. למה? משום שברגע שאתה תפנה לבן אדם ותאמת אותו עם המידע הזה, אז או שהוא יכחיש, או שהוא יודע בחלק קטן מאוד, ואז בעצם הפסדת מכל הכיוונים. גם לא גילית איך זה קרה ומה קרה, וגם בעצם חשפת את עצם החשדות עצמם. לכן, מה שאנחנו מציעים, אם יש לך חשדות, תפנה אלינו. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה איסוף מידע סמוי לגבי אותו גורם. איסוף ראיות סביבתיות ביחס לאותה מעילה נחשדת. את כל הנתונים האלה אנחנו מרכזים, ורק בסיומם אנחנו באים וחוקרים את הבן אדם בצורה מקצועית. יש לנו צוות מתשאלים מנוסה, ויש לנו ברקורד חשיפות רבות של מעילות. המתשאלים שלנו יודעים לחקור את הבן אדם בצורה נכונה, לאסוף את המידע הרלוונטי, ולקבל ממנו הודעה מסודרת גם על מה הוא עשה, גם על היקף המעילה, וגם על איזה גורמים נוספים מעורבים בה. את כל הנתונים האלה בסוף אתה מקבל בדוח מסודר שמאפשר לך גם להגיש תביעה אזרחית כדי לקבל בחזרה את כספי המעילה, וגם אם תחליט להגיש תלונה למשטרה מבוססת ראיות כדי למצות את הדין עם אותו מועל. פנו אלינו וניתן לכם מידע נוסף.